שלום חברים, היום אני אראה לכם שאפשר לפרק טרינום ב-30 שניות ומטה. אז פתיח זריז ומתחילים. לפני שנראה תרגילים, שנעשה אותם ממש מהר, הטכניקה הנדרשת זה קודם כל רישום המקדמים. שימו לב לתרגיל כאן למטה. בואו נרשום את המקדמים. A, המקדם הוא 1, זה המקדם של x בריבוע. המקדם B הוא 6, המקדם של ה-x. ו-C הוא 8. זו טכניקה ראשונה שצריכים לשלוט בה. דבר שני והכי חשוב, זה מכפלתם וסכומם. אנחנו נעשה מעין מזלג. A כפול C ו-B. A כפול C זה הדרישה הראשונה, שזה מכפלתם. במקרה הזה 1 כפול 8 זה 8. ו-B זו הדרישה השנייה, זה הסכום של שני האיברים שאנחנו נחפש. במקרה הזה הוא 6. ואז אנחנו שואלים את עצמנו, אילו שני איברים מכפלתם היא 8 וסכומם 6. אז כמובן ש4 ו-2 המכפלה זה 8 והסכום הוא 6. ולכן אנחנו נרשום אותם. אז את שתי הטכניקות האלה חייבים לשלוט בהן. התנאי היחיד לפירוק מהיר זה שהמקדם A הוא יהיה 1. זה הדבר היחיד. בואו נראה את זה בדוגמה בתרגיל. אז שימו לב, בתרגיל x בריבוע פלוס 7x פלוס 10, אני בזריזות רושם את המקדמים, a שווה ל-1, b שווה ל-7 ו-c שווה ל-10. כעת אני עושה את המזלג, a כפול c ו-b. אז מכפלתם זה a כפול c, זה יהיה 10, וסכומם יהיה לנו ה-b שזה 7. שימו לב שהמקדם פה של ה-x בריבוע הוא 1. כלומר, ה-a שווה ל-1, וזה התנאי לפירוק המהיר. אלו שני איברים נותנים לי מכפלה שהיא 10, והסכום שלהם הוא 7, אז כמובן 5 ו-2. שימו לב, ופה הרעיון. ברגע שמצאנו את שני האיברים האלו, אנחנו מיד נוכל לרשום אותם כפירוק הטרינום הסופי. x פלוס 5, x פלוס 2, זהו הפירוק הסופי. אז שימו לב, בפירוק מהיר, בפחות מ-30 שניות, כל מה שעלינו לעשות הוא למצוא את שני האיברים, ומיד לרשום אותם בצורה של סוגריים. בואו נראה תרגיל ונעשה אותו בזמן אמת, פחות מ-30 שניות. אז בואו נראה בתרגיל הבא, נרשום את המקדמים בזריזות, a שווה 1, b מינוס 12 ו-c שווה ל-20. אלו שני איברים, מכפלתם היא a כפול c שזה 20, וסכומם הוא ה-b שזה מינוס 12. אז כמובן שמינוס 2 ומינוס 10 אלו האיברים. ולכן מיד אנחנו נרשום אותם בצורה של סוגריים. וזהו פירוק הטרינום בפחות מ-30 שניות. שימו לב לא לשכוח שהתנאי היחיד הוא ש-a שווה ל-1. אז שימו לב חברים, היום פירקנו טרינום בפחות מ-30 שניות. זה יעזור לכם מאוד מאוד לקראת החומר הבא, שאלו שברים אלגבריים וכן הלאה. אז שיהיה לכם אחלה יום.